Buono, bravo! הנה מרגיע. יאללה. אל תפחד. טוב, תצמיד את הרגליים טוב טוב. ותקפיד שהן יהיו צמודות. זה. אלי זוז. טוב מאוד. טוב מאוד טוב. טוב מאוד. אריה ביי. טוב מאוד. מה? ביי. יש לי מלא חול העין. לא רק לה. אבל עשית את זה ממש טוב. תביא לי מים, אני לא רואה כלום. רגע. יאב, יאללה. כל הכבוד ליאב. כל הכבוד. יופי יאב, יופי. זה גלגול מאוד מורכב. אלי לקח. אלי לקח? מי אלי לקח. איפה יש לי? אלי, איפה שמת את הנייר? יאללה, אני הולכת לאותה ממה. דור, תכף קצת תתייבש. לא. לא,